אהלן לכם בארץ, כאן תום אורן מקליט לכם הודעה מבוסטון הקרה, ואני כבר לא יכול לחכות ממש בעוד שבועיים או פחות לחזור לארץ כבר, ומתרגש בגדול להזמין אתכם להופעה שאני נותן בשבלול החדש בשני בינואר עם גלעד אברו ושי זלמן המדהימים על בס טופים. התוכנית של ההופעה היא מאוד קרובה לליבי. אנחנו נגיע ניגודי ג'אז לשירי ז'ורז' ברסאנס, השנסיונר הצרפתי האדיר שגדלתי עליו כילד, ועל הלחנים ועל המילים שלו שהם גם נוקבים וגם מלאי רגישות, ואנחנו נעיר אותם מכל מיני זוויות, ואני מחכה כבר לראות אתכם שם. אז נתראה בארץ.